ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, נמנע מלדון בשאלה לאיזו תכלית מדינית מובילה המלחמה. בעלי הברית של מדינת ישראל בוושינגטון ובבירות אירופה מתוסכלים, אבל יש שרים בממשלת ישראל עם תוכנית מדינית ברורה. הנה שר האוצר ושר במשרד הביטחון, שותף בכיר בקואליציה שמנהלת את המלחמה, אומר, ישראל תשלוט באופן קבוע בשטח עזה ותוקם גם התיישבות יהודית. וסמוטריץ' הוא לא היחיד. יום ראשון התקיים בבנייני האומה כנס התיישבות בנושא השיבה לעזה. שר התיירות חיים כץ אומר שרק התיישבות תביא ביטחון, ושר התרבות והספורט מיקי זוהר התייצב עם ראשי המתנחלים ופנה לציבור לבוא לכנס. הדרך שלנו לנצח כעם וכאומה זה באמצעות שמירה על ערכים ועקרונות שמתבטאים בהתיישבות ושמירה על הארץ. אוסלו והגירוש הביאו את השואה הזו, חידוש התיישבות. בחבל עזה, צפון הרשועה, צועה כחולה, חזרה לצפון השומרון, ייתנו לנו ביטחון. שלום, יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון, עם מארגני הכנס. שלום ערד. ימים כואבים, יוסי. אתמול ליוויתם למנוחה את יובל לופז מתפוח, בן 27, אב לשלוש בנות, שנפל בתקרית האיומה ברצועה. אדם מיוחד מאוד, גם סיפור מדהים, גם הוא וגם רעייתו סיגלית, והמשפחות שלהם הם חלק מקבוצה גדולה של הרבה מאוד משפחות שעלו כבר בכמה סבבים מפרו, עלו לישראל, חלקם הגדול גם גרים ביישובי השומרון, ובגוש עציון, אנשים מדהימים שהגיעו מהקצה השני של העולם כדי להצטרף לאחים שלהם, להיות חלק מהציונות ובניין ארץ ישראל, והוא נפל בהגנה על מדינת ישראל במלחמה הכל כך צודקת הזו בעזה. אנחנו כולנו מחבקים את סיגלית ואת המשפחה, והלוואי שהרוח הזו של האחדות ושל הביחד ושל העמידה המשותפת, בעזרת השם, גם תלווה את כולנו מימין ומשמאל גם אחרי. כן, אנחנו מצטרפים כמובן לכל הדברים האלה ולחיבוק למשפחה. המלחמה נמשכת ומדברים על כך שמהותה של פעולה צבאית במעשה מדיני, ונדמה לי שהדברים שאתה ומי שמייצגים אותך בממשלה אומרים דברים ברורים באשר למעשה המדיני, נכון? תראה, מאז תחילת הציונות תמיד התיישבות הביאה ביטחון. ובוודאי שאחרי השואה שקרתה בשביעי לעשירי, היום כל בר דעת מבין שאיכן שיש התיישבות יש ביטחון, ואיכן שאין התיישבות יש טרור. אם תסתכל ותראה במשפט, שלושה סוגים. סוג אחד זה מה שהיה בגוש קטיף, שהרסו את החממות הפורחות, שיצאו ירקות אורגניים לכל העולם. זה היה נסיגה by the book. לפי הספר, אפילו לא לקווי 67, לקווי 49, צפון הרצועה זה השטח מפורס בכלל, כמו אזור התעשייה של מודיעין, יצאו החוצה, ושמעון פרס זכרונו לברכה אמר, יש סינגפור של המזרח התיכון. הסוג אחד זה סינגפור, נסיגה מלאה, קיבלנו אחלה סינגפור בשביל העשירי. סוג שני ירד, זה צפון השומרון. אבל בשביל העשירי קיבלנו גרתי, בתוך מדינת בסלור. ישראל פנימה, הייתה שם התיישבות. נכון, רק לא הגענו נכון. עליה כמו שצריך. בוודאי, משום שההתיישבות הפורחת שהייתה בגוש קטיף, היא הגנה על דרום הארץ, וברגע שהיא לא הייתה שם, התאפשרה, המפלצת הזאת התאפשרה להתפתח בשטח הזה. איפה רואים את זה ערד חצי? תראה בצפון השומרון, אחד שאני גורשתי מסנור, יחד עם חומש גנים וקדים, שם גם מי שעשה את הגירוש, אמר בשונה מגוש קטיף שחשבו שיהיה סינגפור ונצא ויהיה גבול, גם הם הבינו שאי אפשר לוותר על האחיזה הביטחונית בארץ צפון השומרון, כי רואים משם את כל אזור המרכז. אז הנה לנו, אז הנה לנו. היישובים שלנו. רגע, צהל נשאר, ורוב פיגועי הטרור גם בשנים האחרונות יצאו מצפון השומרון, וגם היום רוב ההשקעה של צהל ביהודה ושומרון מושקעת לצערנו בצפון השומרון, כי איכן שעקרו את היישובים יש טרור, ובשאר יהודה ושומרון... בוא נחזור לעזה, בוא נחזור... אבל היום כל שאר ההתיישבות מגינה על תל אביב, וזה חגורת המגן של תל אביב. ולכן הרד, אני אומר אמירה מאוד פשוטה, אם אנחנו רוצים ביטחון, אנחנו צריכים להחזיר התיישבות, אפילו אחד בצפון הרצועה, צעד אחד שגם יראה אמירה ברורה שאנחנו כאן כדי לנצח, אבל בעיקר יגרום שצהל יהיה שם בצורה קבועה, כי איפה שאין התיישבות אין צבא. וראש הממשלה נשאל בעניין הספציפי הזה לאותה תוכנית מדינית שאתה ושלוחיך הפוליטיים מציגים. בוא נשמע איך הוא יגיב לדברים. יש חלקים בקואליציה שלך, כולל במפלגתך, שמשתעשעים ברעיון. נשמח לדעת האם אתה תומך בהחזרת ההתיישבות היהודית ברצועת עזה במידה כזו או אחרת. אני אשמח להפנות את השאלה גם לשר בני גנץ. לא. לא, אני לא חושב. אני אמרתי שאני רוצה שליטה ביטחונית מלאה בעזה. אני צריך לפרז את עזה.
צריך להבטיח שלא יהיה שם, יחזור לשם, אבל אני לא חושב שזה יעד ריאלי. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה והכי ישירה. כן, אז יוסי דגן, ראש הממשלה מן הסתם מודע לאחד הצדדים המעשיים יותר בהצעה שלכם, בתוכנית שלכם. יותר משני מיליון פלסטינים חיים ברצועת עזה. מה יהיה עליהם? אף אחד לא אומר שצריך עכשיו להקים יישוב בתוך עזה. זה גם לא המטרה. כולם מבינים שצריך שיהיה אזור חיץ בצפון הרצועה, אולי בעוד אזור, כלקח מהשואה שקרתה בשביעי לעשירי. רגע, אז לא תהיה התיישבות בעזה? לא חוזרים לגוש קטיף? גוש קטיף לא היה בתוך עזה, כמדומני. צפון הרצועה, שאני אומר, בוא נתחיל בצפון הרצועה, זה 3 קילומטר מסדרות וכמעט פי 3 מרחק מעזה. השטח שמדברים עליו, ושכולם מדברים עליו, וצהל כרגע עוסק בעצם לפרז אותו, בלהפוך אותו להיות שטח סטרילי, אם לא תהיה שם התיישבות, בעוד 2-3 שנים, איפה שאין התיישבות, אין צבא. אני אומר, תראה מה קרה בצפון שומרון. עקרו את היישובים. את זה שמענו, השאלה היא יוסי. לא יעזור כלום, ערד, אם אנחנו... לא, אבל לא יעזור כלום, אבל בוא תענה לי לשאלה. אני מנסה להחכים, באמת. יכול להיות שאפילו תצליח לשכנע אותי, כן? אבל תגיד, מה על אותם 2.3 מיליון פלסטינים שחיים ברצועת עזה כולה? לא הבנתי את השאלה. אני אומר בצורה מאוד מאוד פשוטה. יש לנו עסק עם כנופיות נאציות ברבריות שהפכו למפלצת בגלל עקירת ההתיישבות בגוש קטיף, והיום כל בר דעת מבין את זה. מצד שני, אנחנו נמצאים פה במלחמה מאוד מאוד קשה, ברור לכולם שמה שהיה לא יכול להיות. אני לא מדבר כרגע, ואני שמח שאתה גם חידדת את זה כדי שאני אוכל להסביר, להקים עכשיו יישוב, להקים שכונה יהודית בתוך עזה. אני מדבר על אמירה מאוד פשוטה, צריך לעשות את הצעד היחיד שבאמת ירתיע אותם, שבאמת יהיה ניצחון במלחמה, במזרח התיכון, והוא לקחת בחזרה שטח, להקים התיישבות, א', כי אנחנו צריכים לנצח במלחמה הזו, וצריך להעביר מסר לאויבינו שכולם מסתכלים לראות איך אנחנו מתנהגים, ולהרוג עוד 500 מחבלים, הם הורגים יותר מאשר אנחנו הורגים בהם, הם הורגים בעצמם. זה כבר נעשה, ביג טיים. זה הדבר היחיד שמרתיע. שתיים, אם אנחנו רוצים באמת שיהיה חיץ, ותהיה שליטה במרחב של צפון הרצועה, במרחב שמפריד בין הקיבוצים והמושבים והערים, כמו שדרות של אזור הדרום ועוטף עזה, לא יעזור כלום הרד. צריך להסתכל על המציאות בעיניים, לכל תולדות הציונות, וגם בניסיון שיש לנו מהגירוש, מנע התנתקות, מגוש קטיף ומצפון השומרון, לעומת שער יהודה ושומרון, שהיום יש התיישבות, והיא חגורת המגן, היא השכפת של תל אביב, אם אנחנו באמת, צריך להסתכל לעצמנו בריא בעיניים. מה יהיה המחיר שתהיה מוכן לשלם עבור מהלך כזה? יוסי דגן, מה יהיה המחיר שתהיה מוכן לשלם עבור מהלך כזה בקשרי החוץ של מדינת ישראל, ביחסים הכלכליים שלה? תראה, הדברים האלה נאמרים הרי קבוע, אני לא אומר את זה חלילה בזלזול או בהאשמה, הם נאמרים קבוע, וגם טוב שהם נשאלים ונאמרים על כל בית בירושלים, על עצם קיומה אגב של מדינת ישראל, על היציאה למלחמת ששת הימים, בסוף... לא, יש קונסנזוס בקהילה הבינלאומית, זו דמגוגיה, יוסי דגן, זו דמגוגיה, יש קונסנזוס על גבולות 67 בקהילה הבינלאומית. אני אסביר, אנחנו מכירים שנים, אני עוסק המון בהסברה, ברחבי העולם של הנרטיב האמיתי של מה שקורה כאן במדינת ישראל. בסוף, העולם הכי בז והכי מזלזל במדינות חלשות ואנשים מפסידים ולוזרים. מה שקרה לנו בשביעי לעשירי הוא נקודה שהיא נקודה אקוטית בתולדות מדינת ישראל. אם אנחנו נתנהל כמו בשישי לעשירי, תהיה מלחמה קיומית ולא נקבל גיבוי מהעולם חוץ מכל מיני פרחים וערב זיכרון. אם אנחנו רוצים להיות חזקים בינלאומית, אנחנו קודם כל צריכים להיות חזקים ביטחונית. אחרי מבצע אנטבה, אנחנו זכינו באירוויזיון, היינו הכי חזקים במדינה. אחרי שאנחנו נסוגנו ועקרנו את היישובים בגוש קטיף, ואין לך יותר נסיגה by the book לפי כל הפנטזיות של מחלקת המדינה האמריקאית, גם של אויבי ישראל. לא, קיבלנו פעם ראשונה שהגענו להאג, אחרי שנסוגנו ופירקנו לקווי 49, לא 67. לכן, לא תמיד, וזה עוד לקח הרד שצריך ללמוד בשביעי לעשירי, לא תמיד מה שתמיד חשבנו הוא נכון. אני אומר לך שאם אנחנו נהיה חזקים, נביא ניצחון צבאי, ונביא אמירה, אפילו יישוב אחד להתחיל בלקחת שטח בצפון הרצועה, להקים התיישבות אחת, גם נביא ביטחון לדרום, וגם כשאנחנו נהיה נחושים, העולם ילך איתנו. אם אנחנו נמשיך להתקדם, יוסי דגן. בדיוק כמו שעכשיו, שהגענו להג אחרי שנסוגנו, זה ההוכחה של לזרום עם מה שכל האנשים בחוץ. לא, לא, לא.
לא הגענו להג אחרי שנסוגנו, הגענו להג בעקבות מה שטוענים שאנחנו עושים עכשיו בעזה, אבל בוא נשים פה נקודה, עם כל הכבוד, כשאני... הגענו להג גם אחרי אלטלנה, זה בסדר. זאת אומרת, היו הרבה מאוד דברים בהיסטוריה שהגענו אחריהם. יוסי, אנחנו לא יכולים להמשיך כך. הנקודה ברורה. אני מבקש להשלים את המשפט, כי שאלת שאלה והתחת... ממש תודה. אנחנו, לפני הגירוש, אני יוסי, זעקתי וחילקתי פליירים והתרענו שאם ניסוג משם, יש שם מפלצת טרוריסטית. ואז אריק שרון, וגם שאול מופז, וגם אנשי השמאל, כולם, אמרו בכנסת... הדברים האלה ידועים, אבל מאז היו שנים ארוכות של שלטון ימין, חלקם ימין, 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 והדברים קרו. יוסי דגן, אני מודה לך, יוסי. תודה רבה על השיחה הזאת, אני אשמח להמשיך ולשוחח איתך גם בהמשך, תודה. אני רוצה לומר מילה, קודם כל, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה שהוא אינסופי. לא, אבל יש כאן תוכנית מדינית, חייבים להציג שיש בממשלת ישראל תוכנית מדינית. אני הייתי מציע למר דגן, קודם כל שהתחילו בהתיישבות במטולה ובקריית שמונה. גם, הרי פינו את זה, אנחנו יודעים שזה הגבול, ואנחנו רואים שכל הגליל הוא בעצם מפונה. אז לכן אנחנו כבר יודעים, הכניסה ליישובים והטבח הגדול והשואה כפי שהוא קינה אותה בדרום, היא לא קשורה, אין לה שום קשר לכל הנושא של ההתיישבות שפונתה ב-2006. עכשיו אנחנו יודעים דבר אחד, מדינת ישראל כרגע, אחרי מה שאנחנו עוברים, צריכה רגע באמת להתחיל לחשוב. יש פה חלומות, הייתי אומר, הזויים. אנשים חושבים, במקום רגע לקחת ולראות מהי עוצמתנו, מהי מעמד עוצמתנו בעולם, איך אנחנו מחזקים את העוצמה הזאת, אין ספק. ישר מתחילים במין חזיונות הזויים, שבהחלט יכולים רק לפגוע בנו, כי כרגע אנחנו עומדים בזירה הזאת, מתוך הבנה שאנחנו קודם כל צריכים לבסס את עוצמתנו, לחזור לגליל, לחזור לדרום, להביא את המתיישבים, לפני שאנחנו מתחילים התיישבות בתוך רצועת עזה. איתן בן דוד, יש התכנות לדברים האלה? ראשית, כמו שאמרת, בסדר, זה תוכנית שחלק מהקואליציה כרגע, שראש הממשלה בריש גלי בשידור לעם אמר שהוא לא מקבל אותה ולא בא. תוכנית כזאת של התיישבות בתוך רצועת עזה, גם אם רק בצפון רצועת עזה, באזור המדולל יותר, צריך קונצנזוס רחב, ממשלתי, ואפילו הייתי אומר ממשלת אחדות, כדי לעשות אירוע כזה שנחזור לרצועת עזה, שזה אירוע מז'ורי בתולדותינו. לא פחות מהשביעי לאוקטובר, הוא גם אירוע גדול מאוד, שנצטרך לחשוב היטב איך קורה דבר כזה בניגוד לכל מעמדות בינלאומיות, יחסים בינלאומיים עם האמריקאים, בית הדין וכיוצא בזה. אבל אני לא מופתע שיש עמדות כאלו, והחלט יודעים, הם יודעים להציג אותם ולהגן עליהם. זה רק אומר שכל עמדה מדינית אחרת ביום של אחרי צריכה להיות מוצגת כבר היום, גם מי שטוען שזה לא יכול לבוא בחשבון, שיציג תוכנית שבאה בחשבון ביום שאחרי. יוסי דגן, עוד מילה ממך. אם לא היה ריק מדיני, אולי הייתם ממשיכים עם הדרך שיתווה ראש הממשלה? סליחה? שאלתי אם לא היה ריק מדיני של ממשלת ישראל, אם ראש הממשלה היה מציג תוכנית שהיא לא כמו השאיפה הזאת שלכם, אולי לא היה צורך באותו כנס שאתם מכנסים ביום ראשון? תראה, אני חשוב לי גם לומר לדברים של הדובר המכובד שהיה אחריי, בוודאי שצריך להחזיר, להביא ביטחון, ולהחזיר את התושרים של הצפון מיד אחרי שצה להביא את הביטחון, וזה רק מוכיח גם כן, כי כולם מבינים שבסוף התיישבות זה נורמליות, התיישבות זה ביטחון, כפי שאי אפשר יהיה לקיים את צפון הארץ רק על ידי צבא ועל ידי התיישבות, כך אם אנחנו נרצה להגן על הדרום, נצטרך להחזיר התיישבות גם לפחות בצפון חבל עזה, שהוא 3 קילומטר מסדרות ו-8 קילומטר מעזה, שהוא הרבה יותר דרום הארץ, אבל זה ייתן את החיץ. אבל גם אז נצטרך להגן עליו, לא? בוודאי, אבל ככה זה תמיד, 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 תמיד. יד אחת, ככה לימדו אותנו בפלמ"ח, אוחזת בשלח, בנשק, ויד שנייה אוחזת במחרשה. הוכח מאוסלו, מההתנתקות, וגם מה שקרה עכשיו, שהוא תוצאה ישירה של ההתנתקות ואוסלו, אותה שואה שקרתה, היא שאם אין לך התיישבות, גם אין לך ביטחון. ואם יש לך התיישבות, למשל, איפה שאני נמצא בברקן יש, וזה מגן, המערים למעלה, מעל תל אביב ועל נטבק, וגם מה ששאלת, התשובה היא מאוד פשוטה. אם תוכנית מדינית משמעה להעתיק את אותה שואה שקרתה כתוצאה מהנסיגה ולהפוך את יהודה ושומרון לחמאסטן, למשהו בין חמאסטן לגרמניה הנאצית, הנאצית לאנשי מערות, כמו שקרה בעזה בעקבות הנסיגה, נראה לי שרק אדם שהוא לא כל כך שפוי, לא חלילה אתה, כן? אדם שלא שפוי יציע את זה. ולכן אני לא בצורה פשוטה, מה שהיה לפני השביעי לעשירי לא יכול לחזור על עצמו. ואי אפשר לחזור לו... בוא נעצור בנקודה הזאת, כי אנחנו מסכימים בה ב-100%. מה שהיה עד השבעה באוקטובר לא יכול לחזור לעצמו. תודה. בוא נעצור כאן. תודה רבה לך, יוסי דגן.